30 מטר מתחת לאדמה. אני והמפקד שלי מנהלים את השיחה הרגילה על מה שקורה. שומעים פיצוצים בחוץ. במה זה מועיל? אתה קצת דביל. לאן זה יוביל? בחוץ פגזים, מעלינו שורקים. איך תמיד אתה מגזים? די, מה יתעמק? צעקת לי תן, אז אני מצווה, רק תוריד את הרובה. המים רותחים, הבריטים תוקפים, כמה סוכר לשים? 2 מים, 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 מה יתעמק? מים, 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 מה יתעמק? ועכשיו שנגמר ואתה די מוכר, תתחבא עד מחר. שוב צעקת לי תן, אני לא מצווה, אפילו אין לך רובה.